הרחמן שלי, רציתי לדבר איתך. יום כיפור מגיע וחשבתי להזמין שיחה, לדבר גלויות על כל מה שעברנו השנה. זה כבר זמן ארוך שאני רוצה לבוא לבכות לך. עוד מעט מגיע יום הדין שבו נישא תפילה, עם בכי שכבר לא היה לנו מאה שנה. דור של ילדים יפים שתמיד אוהבים אותך, באים זרוטים פצועים ושואלים מה יקרה. זה לא יום כיפור, זאת שנה של כיפור. נתכפרנו, כמה עברנו. אם חטאנו לפניך, רחם על בניך. הסתכלתי בסידור, ראיתי שם תפילה זכה, ילדים שלך...